קודם נאמר צהריים טובים לשירלי כהן אורקובי, סמנכלית אשר טורס, צהריים טובים. צהריים טובים, שירי. כהן אורקובי, אני אתקן. אנחנו ככה לפני שתי עונות תיירות מאוד מאוד חשובות בשביל הקהל הישראלי, פסח והעונה החמה, חופש הגדול, ואנחנו רוצים לדבר על שני יעדים לא טריוויאליים. בואו נשים רגע בצד את איי יוון ואירופה, ונלך, כמו שאמרנו, לאפריקה, ליעד פחות צפוי, זמביה. נכון, זמביה, יעד חדש שנכנס השנה, אשת טורס מפעילה, תפעיל טיולים מאורגנים לזמביה. זאת אומרת, טיסות ישירות ליעד עצמו? לא, זה דרך אתיופיאן איירליינס, אבל אנחנו בהחלט בודקים עכשיו, בימים אלו ממש, טיסות צ'רטר ישירות. לזמביה. אבל אני חייבת רגע לשאול משהו, כי ככה בדקתי את זמביה בבדיקה זריזה, את יודעת, ככה בוויקיפדיה, בגוגל. מדהימה. והנתונים הם לא מזהירים, זאת אומרת, כתוב עליה מדינה די ענייה, עם תוחלת חיים ממוצעת של גיל 35, כל מיני דברים שככה פחות נשמעים זוהרים. למה בכל זאת שווה להגיע לזמביה? אז אני יכולה להגיד לך שזאת מדינה מאוד נעימה דווקא, היא מאוד שקטה גם בפן הבטיחותי ומאוד דוברי אנגלית, הם הרבה מהם משכילים. Okay. זאת ארץ מאוד ירוקה, ממדינות אפריקה היא הירוקה, יש שם... היא בעצם עשרות... ממש במרכז אפריקה. נכון. אז היא לא גובלת באוקיינוסים, לא גובלת אבל באוקיינוסים, היא מאוד ירוקה. היא לא גובלת באוקיינוסים בדיוק, אבל היא מאוד ירוקה, עם המון ירוק וטבע פראי, היא קצת יותר, טנזניה קצת מצטה את עצמה. נכון. זמביה שהיא פחות מתוירת. יש ספארי ככה אמיתי. יש ספארי מאוד ירוק, ויש אטרקציות טבע שאין גם במקומות אחרים, גם לא בטנזניה, כמו אפרופו ספארי אמיתי, אז ספארי הליכה ורפטינג ושייט ספארי. פחות, בוא נאמר, תיירותי כזה, שככה באמת, כמו שאמרת, מיצו את הספארי של אזורי טנזניה, זנזיבר. מי שמחפש צעד אחד קדימה יכול למצוא את זה בזמביה. ממש, ואי אפשר לדבר על זמביה בלי המפלים. יש את מפלי ויקטוריה הידועים שהם אחד משלושת המפלים הכי מרהיבים בעולם, אבל יש עוד עשרות מפלים, יש אגמים מאוד יפים, היא מאוד ירוקה, עם המון טבע יפה, והיא מתאימה נורא לטיולי משפחות ולטיולי בר מצווה. זאת אומרת, זה כן מתאים לקהל צעיר, ילדים. אנשים שמחפשים ככה טבע במיטבו. נכון. מה סדר גודל של מחירים לחופשות כאלו? אז זה נהיה הרבה יותר נגיש והרבה יותר זול בשנים האחרונות. כל הזמן אנחנו רואים מגמה של טיולים מאורגנים שיורדת. ואפרופו טיולים מאורגנים, בכלל אני יכולה להגיד לך שזה ממש לא עולם הולך ונעלם, אלא עולם הולך ומתחזק. וואלה, זה כבר ככה מאוד. מפתיע. נכון. כי בתקופה או בזמנים שאנחנו יכולים לסגור הכל לעצמנו, זה נראה שלפעמים הטיול המאורגן ככה נשאר מאחור, ואת אומרת לאו דווקא. לא, בכלל לא, להפך. אנחנו רואים גידול מאוד משמעותי כל שנה בביקוש לטיולים מאורגנים. וזה נובע גם מסוג היעד, כמו יעדי אפריקה, כמו שקשה יעדי... שקשה להתנהל לבד, צריך שמישהו ככה יסדר את הכל. נכון, הטיולים העצמיים הם הרבה יותר מורכבים, הרבה יותר נוח שיש גורם... זאת אומרת, אני משפחה שרוצה לסגור טיול מאורגן משפחתי, למשל בזמביה, אני סוגרת דרככם... זאת אומרת, אתם המתווך נכון, שלי, אני לא צריכה הכל. לדאוג לטיסות, ללינה, לאוכל, למדריכים לכלום. מקומיים, לכלום. גם כל האטרקציות הכי טובות, את יודעת, יש מי שדואג להביא אותך בדיוק למקומות, וגם כל המנהלות. ויש גם יעדים כמו יעדי המזרח הרחוק. אז רגע, אז אני רוצה עכשיו ככה לעלות למפה יעד באמת שנכנס השנה בכל תרועה, כי יש את טורס, אתם ידועים בטיולים, אמרנו זמביה, אמרנו זנזיבר, דרום אפריקה, אבל השנה נכנסה חברת תעופה אייר סצ'ואן לישראל נכון. בפעם הראשונה, ובעצם מקשרת אותנו בטיסה ישירה לגואנג'ו, נכון? לצ'נגדו, אני ככה מתבלבלת בין הכפרים, מאוד קשה. סצ'ואן. נכון, וחבל סצ'ואן הוא חבל, להבדיל משאר, שער סין קצת יותר טרופי, מזג אוויר נכון. קצת יותר נעים. ספרי נכון. לנו על זה. אז אני אספר לך. אז קודם כל חבל סצ'ואן, אנחנו באמת מפעילים עכשיו מהשנה טיולים מאורגנים רק לסצ'ואן. זהו חבל ארץ ענק. הוא ידוע כמובן במטבח הסצ'ואני המשופח שלו. הרוטב המפורסם, שזה נכון. מה שדבר ראשון שקופץ לנו לראש. נכון, ואוכלוסייה דובי הפנדה הכי גדולה בעולם. נכון, נמצאת בסצ'ואן. המטוסים של החברה מאותרים בדובי נכון, הפנדה, זה נכון, ממש... נכון, אז יש שם ניכר. שמורה מאוד גדולה של הדובי פנדה, יש שם מרכזי קניות ענקיים,
ממש ככה, באמת, יש שם הכל. עכשיו, נוף אורבני מודרני מצד אחד ומסורתי מצד שני. אנחנו יודעים שהתרבות של סין היא מאוד מעניינת ומרתקת, וזו הזדמנות נהדרת באמת לחוות עולם חדש. אז גם לשם יש טיולים מאורגנים? אז לשם יש טיולים מאורגנים. החל מהשנה, בעקבות מה שציינת, הטיסות הישירות שיש לצ'נגדו, הבירת סצ'ואן. צ'נגדו, תזכרו את השם הזה, להבדיל ממני, שאני כבר מתבלבלת, צ'נגדו. אבל לאיזה קהלים זה פונה בעיקר? משפחות, אנשי עסקים, צעירים? אנשי עסקים, את יודעת, באים לעסקים, אבל כשהם רוצים לנפוש, אז זה בהחלט מעניין, וזה מאוד מתאים למשפחות. המחירים נהיו מאוד נגישים, זה מאוד מתאים למשפחות, למבוגרים. שוב, בגלל שציינתי המורכבות של היעד, מגבלות השפה, האטרקציות, כל זה מאוד נוח לעשות טיולים מאורגנים, וזה בכלל מתאים לכל הגילאים. ואז מה? זה עם מדריך מקומי, מדריך ישראלי? לא, מדריך ישראלי. יש לנו גם מדריכים מקומיים שמלווים, אבל גם מדריך ישראלי. הדוברת השפה העברית שמלווה... כי הסינים פחות דוברי אנגלית. נכון. וגם הישראלים יותר נוח להם שיש ישראלי ש... כן, בעיקר כשיש ילדים גם בתמונה. נכון, בדיוק. כמה שעות טיסה פחות או יותר זה... לאן? לסין. לסין, קרוב ל-12 אני חושבת, משהו כזה. אוקיי, מכירים את השעות טיסה האלו? כן, זה המזרח הרחוק, זה עדיין טיסה... זה, אבל בסדר, זה שווה את זה. זה שווה. יפה. שירלי, אנחנו ככה כבר מזילים ריר לכיוון החופשה המשפחתית הבאה, אם זה בפסח, אם זה בחופש הגדול. תודה רבה שתהיה לך תיירות פוריה, אנחנו נשתמע. תודה.